שלום וברכה. שאלה מפורסמת שנידונת בפוסקים, האם מותר לשים סופגניה על הפלטה בשבת? מה יש בסופגניה? היא דבר יבש. אין בישול אחר בישול בדבר יבש, אבל יש בפנים ריבה. האם הריבה היא דבר קצת נוזלי? האם אפשר להגיד שיש בזה בישול? אז דבר ראשון, מסתבר שהריבה עברה על כל גווניה תהליכי בישול, ולכן זה מבושל. אבל יכול להיות שאת הגבינה, את השיחת הריבה, הנידן כדבר נוזל. ונוזל אסור לשים על הפלטה בשבת. אז אולי גם פה יהיה אסור. תשובה, יהיה מותר. למה? זה מעט נוזל. קצת נוזל, בפרט שעבר כמעט על כל רכיביו תהליכי בישול. הרב עובדיה זצ"ל בכסיפו חזון עובדיה, חנוכה התיר לשים על הפלטה סופגניה. אלא שנהיה פולמוס גדול מאוד לגבי סופגניה, שהיום מייצרים אותה שמים בריא במים, והמים לא עוברים תהליך בישול. אני לא אכניס פה את כל השומעים לכל הפולמוס ההלכתי שבזה, ואף על פי שלדעתי האישית יהיה מותר גם עם הערבים במים להשים על הפלטה בשבת מכמה וכמה סיבות, אבל למעשה פסק מרן הראשון לציון, כן דיבר על זה בשיעורו השבועי, להחמיר בזה לכתחילה, הוא הקל בזה רק כשאדם עומד ליד הסופגניה, הוא מחכה שהיא לא תגיע ליד סולדת בו. האמת היא שסופגניה שהתוך שלה, הריבה, תגיע ליד סולדת, זה מאוד קשה, העיסה יבא. אבל אם רוצה לצאת ידי חובת כל הפוסקים, יעשה כדעתו של מרן הראשון לציון, יעמוד על הסופגניה ויבדוק שכמות המים שנמצא בתוך הסופגניה, בתוך הריבה, כמו שאמרנו, לא יגיע ליד סולדת, ואז יהיה אפשר לשים אותה על הפלטה בשבת.